אתם חווים שזה הרבה יותר חזק מהחוויה של הניגוף. אני חוזרת רגע לפרוג'קשן וסופר אימפוזישן. התודעה יכולה להקרין בלי לתת לזה משמעות, רק היא לא יכולה להלביש בלי לתת לזה משמעות. נכון. זה מאוד חשוב. מה זה אומר? אני יכול להקרין שעוד כמה זמן יש שיחה. רק אין לזה משמעות, אני רואה שזה דמיוני. מה זה אומר? אין הזדהות עם זה? אז זה אומר, ההזדהות נשארת במקומה עם מי שאני. היא לא זזה. כן? לחזור על זה? לא. אני מופיעה מחשבה. מה אני עושה מחר? בגלל שאני רואה שהיא הקרנה, אין שם שום הזדהות איתה. אז ההזדהות של מי שאני לא זזה למחשבה. אני לא חווה שזה אני. אין שום תגובה רגשית לזה. נכון, אין שום תגובה בכלל. אני, בגלל שאני גם רואה שזה רק דמיון, אין לזה שום משמעות. אין התייחסות לזה. כן, משהו ממשי. כי אתה נשאר בחוויה של הממשות. לעומת זה, כל המחשבות שהן יושבות סביב הזדהות, שהן עדיין דמיוניות, אני מרגיש שהן גם משמעותיות וזה גם אני. אז ברגע שאני נותנת להקרנה משמעות, אז אני כבר נהיית רגשית כלפי זה. נכון. זה מה שאתה אומר? ברגע שאני נותן להקרנה משמעות, אני רגשית אליה. זה אומר אני כבר ההזדהות נעה לכאורה, או איך שאני תופס את עצמי, זה מחשבות שהן דמיוניות, רק הן מייצרות תחושות שליליות, כי הן מרסניות. זה בעצם הזדהות יושבת שם. ברגע שאני נותן למשהו משמעות, זה נותן לצל חשיבות, ואז אני רוצה את זה, או מפחד לאבד את זה. ברגע שזה משמעותי, זה אומר, אני מאמין שאני אמצא את עצמי שם. נכון? למה? אני מחפש רק את הדבר היחידי שהוא משמעותי, שזה מי שאני. שכחתי מי אני, אני חושב שזה במחשבות, ברגע שמופיע המחשבה ואני נותן לה משמעות, אני אומר, זאת האמת, זה משמעותי בשבילי, שם אני אמצא את עצמי, נכון? אחרת לא הייתי נותן לה משמעות. איך אני נותן לה משמעות? אני מדמיין מה אני אשיג מזה, מה יצא לי מזה, ומה אני מנסה להשיג, רק עושר, את עצמי, שלווה, דממה מעבר למחשבה. אז בגלל זה אני נותן למשהו משמעות. ובגלל שאני, ברגע שנתתי לו משמעות, וזה אומר, זאת האמת בשבילי, ברגע שאני מאבד את זה, חרב עולמי. כי בעצם איבדתי את עצמי. רק זאת לא האמת. גם אם אני נותן לדבר משמעות, אין לו משמעות, וגם אם אני מאבד אותו, גם אין לו משמעות, כי לא היה לו משמעות מלכתחילה. משהו דמיוני לעולם לא יהפך להיות אמיתי. משהו דמיוני יכול רק לייצר עוד דמיונות שם, והוא יישאר דמיון, וכשאני אכיר שהוא בכלל לא קיים, שהוא לא קיים, זה אומר, משהו שהוא דמיוני לא באמת קורה, הוא לא מתקיים, זה אומר, הוא לא קיים בכלל. התוכן שלו גם לא קיים. אם אני מזהה את זה, אני מזהה שהוא לעולם לא יתקיים. רק היה מישהו שהתבלבל ודמיין שהוא קיים. ואז אני חווה את הקיימות שהיא לבדה קיימת. והיא המילה שבאה לצאת, וזה לא מדייק, היא כל הזמן קיימת, רק היא לא במימד של זמן. היא לא כל הזמן. כי אם אני אחפש את זה מהנקודת מבט של המחשבה, אז אני מייצר זמן ואני אחפש את זה בזמן, זה לא שם. עוד משהו? רוצים לשתף? זאת אומרת, אם אני אומרת לעצמי, יש לי מחר שיחה עם אלון, זאת הקרנה שהיא שקרית, כי זה מחר. לא שהיא שקרית, אני מדמיין את זה. אני מדמיין. האם אני אומרת, יש לי לנו מחר שיחה עם אלון, ומה זה מפחיד כאן בהלבשה שהיא גם מדומיינת? אני הלבשתי פחד על ההקרנה עצמה.
כן, נכון. נלבשתי עוד משהו נוסף, וזה תמיד ייצור לי רגש. כן, לא מספיק הקרנתי, זה כמו מחשבה אחת דור ראשון, אני עכשיו שמתי על ההלבשה, ההלבשה זה דור שני וזה מתפתח. ואז כשאני מבינה שזה לא מציאותי, שזה רק בדמיון. אם את רואה שזה לא אמיתי, דמיוני, זה חלום בעצם, אז זה מתפוגג. ואם תתכנסי עוד יותר ולראות בכלל אם את זאת שחולמת. מי זאת שחולמת? האם את חלום? או את דבר ממשי? האם זה שממשי, האם הוא בכלל חולם אי פעם? האם לממשי יש מחשבות? האם משהו קורה בתוך הממשי? כי אם אני אכיר בזה שלעולם לא חשבתי, ואני חסר מחשבה, שאני אפילו אין לי שום מערכת יחסים עם מחשבה, ואני לא מושפע משום מחשבה. מה זה משנה אם יש מחשבה או אין מחשבה? אין לי שום קשר לזה. יש לי לדעת את זה מהחוויה בתוכי. אז אני בועה. זה עוד רעיון. מחשבה בתוך החוויה עצמה. לא אמיתי. כי הרעיון הזה ישר מצמצם. מה המחשבה לקחה? עוד לקחה בדיוק תיאור של מחשבה אחרת. בועה. הגדירה אותה. ובועה גם אנחנו יכולים לדמיין, היא מגודרת. לא חלל כן. ובדיוק מה שהמחשבה עושה, מנסה לעשות לעצמי. היא מגדרת, היא מתחמת את העצמי, היא לא יכולה. היא בתוך זה מנסה לתחם משהו שאי אפשר. זה כמו, תישארו עם האנלוגיה. זה כמו תמונה, או תיקחו רק מסגרת, תשימו אותה בחלל, או אפילו אם תשימו אותה על קיר, זה לא תמונה. על קיר, כן. מה תראו? את הקיר. מתוחה. מסגרת, את הקיר. ואם את מתמקדת באותו רגע על הקיר, מה את רואה? אז באותה אנלוגיה אתם הקיר והמחשבה היא רק מסגרת. תסתכלו לתוך המסגרת, תראו אם היא ריקה או מלאה. כי אין, התמונה היא ריקה. ריקה זה אומר, אין שם את האובייקט שהתמונה מדמיינת. אין שם את האירוע שהתמונה נזכרת. אין, זה לא נמצא שם. זה לא קיים. אבל אז אם אני מביאה את ההשלכה, יש תמונה שהיא לא באמת, אבל אז יש. אז היא גם לא קיימת. כי משהו שלא היה קיים מלכתחילה, לא יכול להיווצר אחרי זה. בגלל זה אשליה שיש סבל אמיתי. זה שמדמיין שהוא סובל, לא קיים בכלל. ואז מה שקורה, בגלל שזה שמדמיין שהוא סובל, מושקע בזה. מה זה אומר? הוא עדיין יש לו, הוא חושב שהוא ישיג משהו מזה. הוא אומר, אני סובל. אם תחפשו באמת מי סובל, איפה הוא נמצא, ואתם תהיו רציניים בחיפוש באותו רגע, אני מעוניין לדעת במה תפגשו. ואם תהיה לכם תשובה, תחפשו מי חשב את התשובה, ותחפשו אותו. אותה, אותו, לא משנה. כן? זה תמיד אני. תחפשו את האני הזה. מאיפה הוא בא? איפה הוא? אתם יכולים לחפש אותו בכל מקום בגוף גם. תחפשו את המחשבה הזו. איפה היא? על מה זה יושב? הרי המחשבה על אני מופיעה והיא מתיישבת על מי? על מי שאני. על תחושת האני. על תחושת האני. אז הסוד זה בעצם להיות מספיק סביב האני, או לחזור לאני עד שאתה חש את התחושת האני, ולמקד את תשומת הלב על תחושת האני ולא על המחשבות. זה חקירה לתוך עצמך שהיא לא מנטלית באותו רגע. וזה אולי
כל אחד, למרות שהוא חי באגו, יש לו איזושהי תחושה פנימית שהוא באמת יש לו משהו מיוחד, כי זה בנוי על אותו עצמי המיוחד הזה. נכון. בגלל זה האגו גם אוהב את עצמו ושונא את עצמו, כי הוא בעצם איזה ענה וכל. ובשניהם הוא מושקע, כי בשניהם הוא נראה אמיתי. נכון? אם הוא חווה ענה, הוא קיים. אם הוא חווה כל, הוא קיים. אז אם הוא אוהב את עצמו, הוא קיים. אם הוא שונא את עצמו, הוא גם קיים. אז בשני המצבים האלה, win-win situation. הוא נראה... אני רואה איזה lose-lose situation. כן, לא, נכון. לא קיים בכלל. זה כשאתה רואה. נכון? זה lose-lose situation. הוא לא קיים. עכשיו, גם כשהוא מופיע והוא מנסה להתקיים, איך אני יודע שהוא בכלל מופיע? מי רואה אותו? מי? מחשבה לא יכולה לראות אותו. זה לא שתי מחשבות בו זמני. אני רואה אותו. תראו, המחשבה מדברת on behalf, איך אומרים? בשם. היא מדברת בשני, היא יכולה לדבר בשם איזה שם שהיא רוצה. אז היא יכולה לדבר בשם ההוויה, כן, שהיא מעבר למחשבה, והיא יכולה לדבר בשם האגו, והיא יכולה לדבר בשם האינטלקט, שהוא בעצם, יהיה לו תובנות לגבי האגו. ובשם הגוף. היא יכולה לדבר בשם הגוף, והיא מדברת בשם האובייקטים של העולם. כי היא אומרת, העץ הזה יפה, היא אומרת, יש עולם, העולם לא דיבר, הוא לא אמר שום דבר. החתול שלי רעב. כן. החתול שלי רעב. כן. היא מדברת בשם העולם, הגוף, כן? בשם האגו. היא גם מדברת בשם האנרגיה. יש לי הרבה אנרגיה. יש לי מעט אנרגיה. אני מרגיש רטט מאוד חזק בגוף. וואו, עכשיו אולי אני הולך לעוף. אני מרגיש, אין, לא מרגיש כלום. היא מדברת בשם הזה. אחרי זה היא מדברת בשם האגו. אני אוהב את זה, אני לא אוהב את זה. מה פתאום, איך הוא התנהג, זה לא בסדר. היא התנהגה מושלם. דיבר בשם האגו, וגם מדבר בשם שואל שאלות, ורואה, הנה, המחשבה היא לא אמיתית, המחשבה זה לא אני. רק עדיין זה עכשיו מדבר בשם משהו אחר, נכון? ואז יש חוויה של עצמי, ואז המחשבה אומר, הנה, אני יודע מי אני. הידיעה לא צריכה את המחשבה הזאת. לא, זה בא גם בתור מחשבה. כן. זה רק הרגל, זה אחרי זה משתתק, כי זה לא מעניין בכלל. כי החוויה לא משתנה, והיא לא צריכה את הדיבור הזה. זה בהתחלה לבנות נחרצות, conviction, אז היא ממשיכה לברבר. בגלל שהיא מדברת בשם מישהו, כן? אז היא מדברת בשם משהו שלא צריך את הדיבור. ואז אפשר להגיד שאפשר לזהות בשם מי המחשבה מדברת. וזה אני שואל, מה חווית? או מה חווית? היא אומרת לי, חוויתי שקט את עצמי. יופי. השקט לא אמר את זה. המחשבה היא בשירות השקט עכשיו מדברת, זה בסדר. כשאתה מדבר על ההלבשה, צריכים להתלבים אחר כך בחזרה. יוצאים החוצה, מנגישים, תחזור בחזרה. אז דיברת על כלים, אחד הכלים הוא בעצם החקירה. לפרק אותה. כשזה רגשי, זה הצהרה ושאלה, וכל החקירה היא מאוד אפקטיבית. כדי לחזור. כן. כי בעצם ברגע שהתחלת לשאול שאלות, עזבת את הגשמי, התעסקת עם המופשט. וכשאת מתעסקת עם המופשט,
חשוב שהשאלה היא לא תבוא מלמה. היא לראות אם המחשבה היא אמיתית או לא אמיתית. זה אומר, הבדלה היא רק בין מה שאמיתי ולא אמיתי. אז אם אני לא מכיר במהות של מי שאני כאמיתי, אז הנקודת ייחוס היחידה שיש לי כאמיתית זה המציאות. נכון? כי זה נראה לי אמיתי. מה שקורה זה אמיתי. זה הנקודת פתיחה שכולנו מתחילים איתה במלא. כי כשאני שכחתי את עצמי, ואז אני מאמין שאני גוף פיזי ואני בעולם, אני גדל בתוך העולם שהאובייקטים הם האמיתיים. אפילו שאם אני מדמיין שאני רוצה אובייקט, אלא אם יש לי את האובייקט, זה לא אמיתי מבחינתי. אני לא מסופק. זה שילד ידמיין, אני רוצה עכשיו סוכריה על מקל, אני אגיד לו, רק תישאר בדמיון וזה מספיק לך. לא מסופק, הוא רוצה את האובייקט. רק אז התודעה אצלו תשקוט. זה אומר, מתוך הרגל אני רגיל להאמין שהאובייקטים הם אמיתיים, והמחשבות שאני רוצה ואני מדמיין אותי מלקק סוכריה על מקל לא מספק אותי, אני אעשה את ההבדלה בין מה שאני תופס כאמיתי, המציאות, ומה שאני רוצה או דמיינתי שיקרה או לא יקרה. ואז אני יכול כבר לעשות את ההבדלה, אני מתיר את האשליה, נכון? ואני עזבתי את המציאות. זאת אומרת, תשומת לב, התכנסה פנימה. וההבדלה הזאת היא מאוד מהותית, כי בהתחלה לא מבינים מה זה אומר, זה לא אמיתי. מה זה אומר? המחשבה לא אמיתי. לא מבין. לי לקח כמה זמן להבין, לא הבנתי. גם הבנתי, ראיתי, אחרי שכחתי, מה זה לא אמיתי? לא מבין. עוד פעם הייתי. אוקיי, יש לי את התהליך מההתחלה, אני רואה את זה עד שאני רואה. ורואה ורואה ורואה, והכל התובנות האלה זה כמו חוכמה מתיישבת בפנים. מתיישבת. אז זה מאוד בהיר. ואם בוחנים ואתם רואים, לא מצליחים לראות שהמחשבה היא לא אמיתית, תבואו מכיוון אחר. תבואו מכיוון אחר, או זה אומר עוד דבר, התשומת לב יצא יותר מדי החוצה. יש לכם להיכנס פנימה, יותר למחשבות. אני אומר, אפילו כשהמחשבה נראית לי אמיתית, אני בכלל לא מעניין אותי לחוות את עצמי. תעזבו את הרעיון הזה. למה? יש לי לראות, להתעסק עם המחשבה, כי אם אני לא אראה שהיא לא אמיתית, ונניח אני חווה את עצמי, היא שם עוד טעונה, היא עדיין נראית לי אמיתית. זה שהיא חזרה ונחה במאגר, היא עדיין, כשהיא תופיע מחדש, או שהיא תניע אותי באופן לא מודע, זה בגלל שאני עדיין מאמין לה שהיא אמיתית, נכון? אז כשמחשבה מופיעה ואני לא רואה שהיא לא אמיתית, אני לא עוזב אותה. אני מעוניין לראות עד שאני אראה כמה שנדרש לראות, וזה לא מעניין אותי כמה זמן, שהיא לא אמיתית, כי אז בעצם היא לא יכולה, אין לה כוח. וגם אם היא תופיע מחדש, יהיה לי יותר קל לבחון אותה עוד פעם, לראות אם היא אמיתית או לא אמיתית. לכן זה אומר, שמעתי קודם, כבר חקרתי את המחשבות, רק אם זה מנהל אותך, זה אומר, את לא רואה שזה לא אמיתי. ואז לפעמים ללמוד מישהו לעשות את החקירה. כי הוא ייגש אולי אחרת. אולי כשאני מזוהה עם המחשבה ואני עושה חקירה, אני דבוק אליה. מה זה אומר? אני נראה זה אליה. מישהו אחר מהצד אומר, מה? ברור לי. זה obvious. אם ברור לו, יהיה לו יותר קל לגשת מאיזה כיוון שכשאני מזוהה איתה, לא יכול, לא מצליח בהתחלה. שלא מעורבים רגשית. כן. זה קל יותר לראות. נכון. אז מה זה אומר קל יותר לראות? יש לי ראייה, ואז משהו מבפנים מנחה את התודעה איך לגשת לדבר. כי אני רואה שהרבה מהעבודה הזאת זה גישה. איך אתה ניגש לדבר?
זה אומר כמה רצינות יש, כמה מחויבות יש, כמה מסירות יש, כמה, איך אני ניגש אליי, אוקיי, ניגשתי מכאן לא עובד, ניגשתי לכאן לא עובד, אז מה? אני ניגש מכאן, אני ניגש מכאן, ניגש, ואני ניגש לזה בלי שאני יצפה לשום דבר, לא מעניין אותי, אני... הרי כל פעם שאני ניגש, אני רואה משהו, לא? הרי כל הדיבור עכשיו, אני לא יודע מה איתכם, אני רואה. רואה, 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 רואה. אז אם אני רואה, מה זה משנה התוצאה? במילא אני רואה, לא? ככל שאני רואה, משמע, יש פחות חושך. הרי כשאני לא רואה זה אומר חושך. אם אני בלילה יצא, אין אור, חושך. עיניים לא רואות, הן צריכות אור, אש. ככל שאני רואה, יש פחות חושך, יש יותר אור, וזה גם מצביע על מה שלפעמים קוראים בבודהיזם, enlightened mind, תודעה שהיא מוארת. מה זה אומר? יש יותר אור, מאיר לה, שהיא יכולה לראות בתוכה. זה רק עוד פעם, גם שלב או דיבור ש... שקורה, או שיתוף. וכשהתודעה מוארת, אם מישהו פתוח, זה גם מאיר את התודעה אצל האחר. טלינג, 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 אור. כן, זה קסם ממש, סוג של קסם. נכון, זה משהו שאתה... נמשך כאילו משהו אצל האחר. כולם נמשכים לו. עכשיו, מה שקורה, גם אם התודעה מוארת, אם מישהו חוסן, האור לא עובר. זה הקסם של אור. אור, שים וילון, לא עובר האור, והאור לא מושפע. זה ש... אז מישהו יכול להיות, יכולה להיות סיטואציה, זה היה מאוד יפה. בבנקוק היינו יצא להיות עם איזה זוג שהיה שיתוף. והוא יחסית תגובתי היה. הוא רע? לא רע. רע? לא רע. ישבנו במסעדה, משהו, ושיתפתי משהו שהבת זוג רצה לשמוע, ושיתפתי, זה מסוכן מה שאני משתף. אני עדיף לא לשתף. ימד שתף בכל זאת. איך שהוא שמע את זה, פרח קפץ, מתקפה. כבר, ואז התודעה כבר מסבכת, והיה איזה קטע, כבר זהו, מלחמה. רק בתוכי לא חוויתי שום, רק חוויתי שלווה. ואז אמרתי, רגע, בוא שנייה, תעצור, בוא תסתכל. מה הוא אמר? לא, אני לא רוצה לראות. אני לא רוצה לראות. ואז אמרתי לו, אתה לא רוצה לראות? זמננו תם. ישר זה עשה לו שוק. אתה מציף תנאים, אתה זה ישר הציף לו עוד יותר תגובה. ואז אמרתי לו, בוא, תראה, ככה, בוא תתקרב. הוא ישבנו אחד בזווית מהשני. וכיוונתי אותו, שנייה תראה מה בתוך אחד לא זה, אז לא משתנה. איכשהו זה היה, הכל פשוקו. קרס. ואז הכל נפתח, כמו התודעה נסגרה, פתאום כל הלב נפתח. לינק, כל המחסומים, הכל נמס, באינסטנט. רק האור לא יכול להיכנס אם בתוכו, אם הוא לא היה מוכן להוריד את הויטרינה, את הווילון, אין, זה לא נכנס, לא משנה. זה עובד על מקום אחר, כי הוא יכול היה ללכת ולהתבחבש עם זה, ואז משהו בתוכו. אז מה, הסיבה שאני משתף זה, כן, למרות שהתודעה היא יכולה להיות מוארת, או מקור האור זוהר, אם בתוכו, בתוככם, משהו חוסם, הוא לא מאפשר לאור להיכנס, זה לא יעזור. כל עוד זה בא מבחוץ. זה כמובן, אם זה חוסם, זה גם חוסם את הבפנים, נכון? כן. אז זה גם יחסום את הבחוץ. ואין מה לעשות. אין מה לעשות, זה לא משנה.
אדם משוחרר, אדם נאור, אדם לא משנה בכלל. אין. כי זה ככה האור מתנהג. אור אפשר לחסום אותו, לא מושפע. טוב, נעצור להיום. תודה רבה. תודה רבה.